יותר. חכי, לא רצון ביטוי. כל זה קרה בשתי דקות שאני הלכתי להשתין. כן? זה מקום שמבחינתם הוא אי של שפיות, שהם מגיעים, והם צוחקים, והם מוציאים מלא רגשות שככה פחות יש מקום להוציא, והם לומדים תיאטרון, והם לומדים להשתמש בכלי המדהים הזה כדי לבטא את עצמם. ללכת עם הדמיון ולעשות את המייק בליב הזה המשותף, שכולנו עכשיו משחקים סצנה ועושים את זה הכי ברצינות, אבל זה מין הסכמה כזאת. אין דבר יותר מעצים מלראות את התהליך שהם עוברים מההתחלה, שהם יותר סגורים, עד שבסוף הם עומדים על הבמה. היה מרגש לראות מישהי שכבר הפחד פתאום לא קיים, שאני רק רוצה לעוף על זה ולהתפוצץ על זה, על הקהל ועל האורות ועל השמחה. מעלה קרחות! ואם אתה רוצה לחיות אז אל תחקור. אני מאוד מאוכזבת מהחיים בלונדון. הוא לא יכול לחיות ככה כשהוא מחולק לשניים. זה בשבילי אומץ ענקי. למדתי שכאילו אין לי ממה להתבייש כל כך. יש נתן לי מתנה אדירה, ולעד אני אזכור שלו. עכשיו אני מבין שאני באמת יכול להיות שחקן. מי ישעיהו ומי ירמיהו. מטורף. כיף לא נורמלי. אני גאה ונרגשת, כל הפחדים, כל החסמים, הכל פשוט התמוגג.